מה יש לך להגיד? And if you lose it, no, just don't do like this, okay? Don't do like this. Make balagan, Gever, you're gonna... And smile, that's all. סמייל, סמייל. עכשיו תגיד כמה מילים לפני המוות. בולבול אוקיי? בולבול אוקיי. What did you say? בולבול אוקיי? בולבול it's okay. אני יכול להגיד לפני המוות, מה? אל תגיד סתם לי אני אוהב אותך אמא, בחיים לא אומרים סתם לזה. אלון, אתה הולך למות, אתה מבין? זה יקרה עכשיו, אתה מבין? ביי! היה כיף להכיר אותך לשתי דקות. תשתין, עזוב תשתין, עזוב תשתין. סטלטה, סטלטה! זרה שלי יתגו! יואו, יואו! זה סטלטות! בואי! אני תתבואי, אני גבע הוא לא שוקר, גבע. תקל. בוא נחמש לכם. הוא לא שוקר, הוא גילה ב-50. דווקא השתיים שהיו הראשון שלי מפחידים. הנה עכשיו הוא... הירוק. בוא'נה זה דנו, נעוד בוא'נה הבוקר הזה שיעשה בעצם של האמא שלו כמה הוא רוצה? אז תצלת, תעצור יאללה גמר תביא סיגריה